חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון. היום אנחנו נכין את זה. בטח אתם שואלים מה זה. זה משהו מיוחד. טופלים את זה במרכיב סודי. אולי אתם יודעים כבר מה זה ואולי לא, אבל נגלה לכם בהמשך הסרטון. ונושפים בחור. יוצא קצף. קצפת ממש מגניבה. אפשר לשחק איתה, אפילו לשטוף ידיים. טוב, אז בואו נתחיל בסרטון. אז מה צריך? כוס פלסטיק, מגבון, גומייה קטנה, צלחת ומספריים. או סכין כזה, שיהיה קל לחתוך איתו את הכוס. טוב, אז בואו נתחיל. קודם כל נגלה לכם מה יש בתוך הצלחת, שזה המרכיב הסודי שדיברנו עליו בהתחלה. יש כאן פשוט מים וסבון. תיקחו מים, תשימו בצלחת, ואז תשימו סבון ותערבבו עם כפית. או עם הידיים, מה שאתם רוצים. ועכשיו נעבור אל הכוס. מה עושים עם הכוס, יאלי? חותכים חור בה. אז חותכים חור כאן, וכאן יש כבר חור, אז נתעלם ממנו. אז כאן חותכים את החור, בהתאם לפה. אם הפה שלנו קטן, אז נעשה ככה, חור כזה קטן. אם הפה שלנו גדול, נעשה את כל החור כאן. זה מה שאתם צריכים לעשות. אני עושה לפי הפה של יאלי. עכשיו חותכים. הנה, הכוס מוכנה, אבל אתם יודעים מה עוד טוב ביצירה הזאת? שאפשר למחזר את הכוסות האלה ולשמור על העולם היפה שלנו. אם נגיד שתיתם כוס מפלסטיק, אבל לא לזרוק אותה לפח, תכינו איתה משהו יותר מגניב. את זה. ואז זה יותר שומר על הסביבה, וגם מענה אתכם. אתם תוכלו לענות אם זה מלא. טוב, אז בואו נמשיך ביצירה. נכון, עכשיו צריך מגבון. בשביל מה צריך מגבון? בגלל זה יהיה הקצפת היפה שלנו. איזה קול! תראו, בגלל שהמגבון ממש יותר גדול מהכוס, אז מה אני עושה? אני לוקחת את המגבון, חותכת לשניים, ומה יצא? חצי! ושמה. תראו, עכשיו זה בול. מה עושים עם הגומייה? הגומייה, אנחנו שמים את המגבון, ושמים את הגומייה כדי שהמגבון לא יזוז. תראו, תקפידו שבצדדים לא יקרה כזה דבר שכאן אין גומייה. תעלו את זה מצידי הכי למעלה. אתם יכולים גם לעזר בחור כאן שחתכנו ולהחזיק את זה. אני אחזור אליכם שאני אתקן את הטעות. תראו איזה טוב זה. זה אמור להיות חלק כאן ושלא יהיה יותר מדי פנימה ולא יותר מדי החוצה. טוב, אז אני רוצה להגיד לכם משהו. סיימנו יצירה!